כאילו, בסדר? בקבלה רשום שרפח, ריש פי חט, ניצוצות אנחנו מתקנים. יש לנו לתקן עד הגאולה. כשמתקנים את הריש פי חט ניצוצות, ריש זה 200, פי זה 80, חט זה 8, 288 ניצוצות. וכשנסיים, אז הניצוצות הם יכולים גם ליפול לעוד ניצוצות יותר קטנים, ניצוצי ניצוצות, אבל 288 ניצוצות כלליים שאנחנו מתקנים, זה על ידי הסתכלות ועל ידי שמגלים את העיקר מתוך התפל. וזה מה שאריזל אומר, שכבר מתחילת הבריאה היה תוכנית. היה תוכנית כמו מורה שנכנס לשיעור, אז הוא צריך לדעת מה מטרת השיעור. אם אין לו מטרה לשיעור, אז זה מתפזר. ואז אם הוא יודע מראש מה מטרת השיעור, אז זה לא משנה מה שקורה, זה בעצם, אם הוא מורה טוב, זה מוביל אותו. הוא ממוקד במטרה. כן, אפילו אם מישהו שואל אותו שאלה, אז הוא יודע להוביל את השאלה לאותה מטרה שהוא רוצה להעביר. הדבר הקדוש ברוך הוא כאילו נכנס לשיעור מסוים, שיעור של 6,000 שנה. ובעצם הוא המורה הכי טוב, כי כל, כתוב, המלמד תורה לעמו ישראל, הוא מלמד. כל מה שקורה זה בעצם בא ומקדם את העולם למטרה שלו. אז כבר בהתחלה זה נרמז. כתוב בראשית ברא אלוקים, וכתוב ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, אז חזרנו, מה זה רוח אלוקים? זה רוחו של משיח. שזה מדרש, רוחו של משיח. אז הריזה אומר, מה זה מרחפת? זה בדיוק העבודה שמביאה למשיח. כי במילה מרחפת, אז זה מתחיל במם ונגמר בטף. זה הקליפה. בעצם הקליפה זה הפך החיים. זה הקליפה. לא רואים שם את המתיקות ואת הפרי ואת החיות. אז מה יש באמצע על ידי שמגלים את זה על ידי השמן שבתורה? ואני פה בדיוק את העניין הזה. ריש, חט ופי זה בדיוק הרפח. הרפח ניצוצות שהם מוסתרים באיזושהי קליפה של מם וטף. ועל ידי העבודה שאנחנו מגלים את זה. וכנראה חייבים את הסודות של התורה. יש לזה כוח סגולי. יש לזה כוח סגולי לגלות ולראות מה שיש מעבר. ולכן, בעיקר בסוף הגלות, העם ישראל נמשל לגפן, כמו שאמרנו.